תביא לרמי שישימו. או, תודה. כבר אני אשים אותה פה. זה אח שלך רמי? כן. זה המתנה שדבר מכולם, זה מספיק. אתה לא בכיתה ב', אתה בכיתה א'. רגע, אני יכולה להוריד את התיק, אני... שלום. אבא של... רגע, שלום. שלום, מה שלומך? שלום, אתם ההורים? שלשום מתי? תודה לשירת, בת שלך. ואתה? שלום. נעים מאוד. רק השירה טובה. מבינה? קיצות, תציין אותה. כן, מה זה? את יודעת שיש לך יום הולדת היום? כן? הנה, מחייכת. שלום. תעשי טובה, ללימוד. מה זה השמלה היפה הזאת? למי השמלה כזאת יפה? למי? שלום מתקשר. מה, הגדלתם? מה הגדלתם? שיעשה שיחת וידאו. אורי, בוא רגע. נה, תראי. חבר'ה, הכל מצולם. הייתי איתך לפני יומיים, משחק איתה קצת שהיא אצל רמי, טוב? בן שנה, אורי. אורי בן שנה. מה קורה? אתה זוכר אותי? בוא תראה פה פרחים, תראה איזה פרחים יש פה. זה יופי. תראה איזה פרחים יש פה. הנה ציפור, ציפור. לא צריך מהגבון, זה משהו טוב. מיוחד, זה מקום מיוחד חבר'ה, תאכלו, זה כאילו כבר נזכרה, תכינו. טוב, אני אוכלת, לא יודעת מה אני. בואי, זה גודל. אף אחד לא נגד לאוכל, מה איתם הכל? לא מותר לי מקום. אני רוצה בטלוויזיה. שתדע שאני רוצה לרוח עליה, אבל לא פה שיש גם על שאני יודעת את העומד כל הנשמות אני חוזרה. כל ערב שבת. את אוכלת.
מה? סבא רוצה לשבת ראיתי שאני מכינה, זה הייתי כהנה. רק יש אני אתן לי לחמית. זה מופיע סוף. ממי, יש תפוח אדמה או פרד? יש הכל. תפוח אדמה, יש פרד. אוקיי. בסדר, יש לך, אני אתן לך פתק לרב, רבי. לא, אני פשוט לא מערבב, בלי שום קשר לרב. תשמר על בריאות. חייבת למכור את הפשטידות של החיימה? אמא, את מוכרת את הפשטידות, אל תדאגי. מה זה? זה אמא שלה עשתה. זה כמו מאחוד כזה. מעקוד. לא, מעקוד על מערוף. כן, רק אותו טעם, תראה לי. אבל יצרו בית, אני אמרת את זה. שתדע לשר. טעים? מה תעשים לה? מאוד טעים. עם קורקום? כל אוכל גם אני אוהבת. קורקום גם בא לי. מאוד. יש לי רחוב משפחה רומניה. כל שנה שהיא יוצאת לרומניה, של חברה שלה, גם היא רופאה, לוקחת שני קידומים. אני שואלת מה את רוצה להביא לך? יש גם זעפרן. זה לא אותו דבר? יש לה התקפות עם אח שלה. פתאום לא בא. זעפרן זה פליטים כאלה. יקר מאוד. זה כמו זהב עולה. חשבתי אולי זה יותר חזק. רמי אמר את זה. עכשיו, מחזיק את היותר מכיר. מאוד יקר, זעפרן. זה מאוד טעים, אבל לא. אני הזמנתי עוד פעם, יש לי מישהי, ידידה שלי בהודו, הראיתי לה את התמונה שתביא לי עוד שניים כאלה. שם זה גרוש, אני בארץ אין כאלה איכויות. אח של סאלה הביאה מארצות הברית, אמר $100, רק אוריגינל ככה, פחות. אוריגינל, הכי טוב שלך. כן, הפרסים? כן. את רוצה לשחק עם מדהים? כי ההודים, אני יודע שגם ההודים עושים. תשחקו יחד. טעים? קצת ירקות. כן. קנינו זה הולך מן 28 חתיכות כאלה. זה מקום טוב, הם משקיעים. טעים. אוי אוי אוי. אולי פעם הגמות. תן לה את זה. תביא, לא לבוא. לא, שרה. מה עשית את זה? לא את כל הצלחות. אמרתי לה. בואי תשבי כל היום רגע. תפתחתי לה. כבר תפתחי. מישהו כבר שם לה. תפתחו את הפעם. בשביל פעמים שאני בא לחוץ, אבל לא יכול לזה. עניין ש... כן, לשתות את הרגליים. רגע, שימי. את זאת? זה הכל אתם מחלטים? זה כבר רק פנויים לפנים וכל השאר לכנו. כל הדרשיות. חנו, אתה את העוגה. נועם. זה למבה? זה הבורגס ששירה לך מקודם? השאלה הייתה... זה תפוח אדמה. לא, לא נראה לי, אלה פיצה. אלה פיצה. פיצה, לא פיצה. גם של פיצה איתה. רוצה עוד נועם? אני לא נפח.
בלילה הזה, אור ייקח חצי. איפה אני לימור? אני פה יושבת על כיסא. רגע, ניתן, איפה זה נועם? בשביל אבא, אבא זה בשבילך. איך שהבאתי לקח לימור. לא, הנה הוא. צ'יפס הבחר. מה זה? בוא. רוצה כזה? לא תדע, זה פיצה, זה טעם פיצה. לא לידו. אבא, רטוב פה הכל, אתה ישבת על משהו, הכל רטוב. הנה זה, קח. כן, יש פה שתייה. טעים. מותם קודם, בבקשה. אתה לא רוצה עוד אור לפני? שתייה חריפה? אופה, סליחה. שתייה. עוד לא. מה אתה רוצה עוד? מי פותח? לא, אני לא עושה של הילד. איפה של יין? רגע, בוא נמזור את זה. זה כמו לסיבה, אורי. טעים? שלט מים. רגע, אני אסדר אותם פה. רגע, זה זה דבר שלא ראיתי, מי עשה את זה? רגע, אתה יכול... אני הבאתי את זה. מה? אני הבאתי את זה. קניתי את זה. קנית? זה נראה טוב. איזה זווית. בוא, רק בנות, רק בנות יש. ננסה לחיים תכף. מה יהיה? לא? ככה, ככה. את רוצה גם חתיכה כזאת? מזה? כן, יש שם קמח אבל? אני לא יודע, אני חושב זה שכן. החלק העליון. אני כבר ממש זוכרת את זה מה, ניתן לך? זה עוד אתה רוצה את זה? זהו, בסדר. יאללה, רוצה לעשות לחיים. אורי, אתה רוצה זה? ככה. אורי, זה נראה לי... יש לך זה מתוק או... זה מלוח. לא בא לך כזה? זה מרפק. כך. זה? כך. לא בא לך כזה. מה? טוב, כך... בואי נלך למרפסת. בסדר, אז תכף נרים לחיים, בסדר? תכף. אני אחלק לכולם. יהיה לכולם. אלף, בוא רגע, תשאירו... לשיר היום יום הולדת? מה אתה רוצה? בואי נשב במרפסת. בואי. יש פה עצים, ראית? סליחה, יכול לשבת. בואו. בסדר, נכון? מותר לשבת. אין לו דף להוריד, יכולים לדעת. קטנה, היה עם מתוק, לא... מי? אנשים לתוך אבל מה אתה? אבא, קח יין, זה גם בסבא. לא, לא. קחי. עדי, רוצה? אתה, אבא, יש לך בבקשה. יין? לימור, יין רק בשביל הלחיים אחר כך? תכף, שנייה, עוד שנייה. קחי. כמה? כאן הם אוכלים יותר טוב. שתיים. קח. יש לך, נכון? זהו, לכולם רוצה יש? לשבת על אימא? כולם יש? אולי על כיסא? יאללה, יאללה, לחיים. על נועה. כיסא? אני אביא לך כיסא? לחיים. מזל טוב, לחיים. לחיים. כולם מסתכלים עליה. קח, קח. רגע, אני אביא לך כיסא. שנייה, אני אביא לך כיסא. הנה כיסא, תראה. לא כיסא. מעניין שאתמול, שמעת? כן. הם בכלל לא בחרו. אני זוכרת אותם בוכים בהזדמנות אחרת, בהזדמנויות. אתמול הם היו כאלה נדרים, בכי. לא, הם כבר לא בוכים, הם לא מעצבנים. במבה, במבה, במבה. ארוכה. אז בואו, אני אשב באמצע. אבי, בסדר שהם יושבים? ככה. יאללה. בערב.
היי? לא נותנת, זה גם... רגע, אבל תביא לי את המוצא. איפה המוצא עבוד שלך? ההצגה עם אתה רוצה מים? יין וככה תירדם וזהו, טוב? לא, הם כרגע התעוררו. הם רוצים מים. קובי, הם רוצים מים. כך, רוצה... זה? אוי, אוי, אוי. בוא ניתן לחיות שלנו. איזה שוחד, כלום שוחד מבא אליי. רק במבה. טוב, טוב. רוצה לשבת פה על הכיסא? ראית את אמא? אני ישבתי פה, פתחתי את החלון של אמא שלי, שעשינו בחירה, היו תוקים, ערימות של תוקים פה. דררות, ירוקות, עם מקור אדום, הכל היה מלא פה. מה עם התוכי שלך? שורד? לא, אני... כן, היה קשה לי ולא. איפה סבא? לא הייתי בבת שלי. איפה סבא? היי, מים? מה עשית איתו? כמה עוד רוצה עוד? היה לי קשה, תאילנדי, הוא היה לבד כל הזמן. רוב היום היה לבד, הייתי בא, הוא היה... לא, לא לזרוק אבל. בבוקר, הוא העיר אותך, ב-5, 6. את רוצה עוד? אתה רוצה עוד? וואלה. אבא, אתה לא רוצה כזה? תביא לו במבה ארוכה. אחד. שירה צריכה להגיע. לא ישנה בבית. כמו ג'ונגל פה, כן. מה? בוא תעבור מפה, אורי, בוא. בוא נתן לך לעבור מפה. בוא לעבור מפה. אתה רוצה את הטלפון? בוא. אתה לא רוצה? למה אתה לא רוצה? רוצה רגע לשבת. בואי. תביא את האלה. תדעים את זה, רוצים ילדים, מה רגע, בואי. מה, דימה? רגע, שנייה. בוא תשב תשב פעם אחת אל גנית, מה יהיה? מה אתה אומר? אני חייב איתו. תאכלו מהעוגה, זה טעים מאוד. אתה מבליץ? אני רוצה שאתה תיתן מהעוגה שלנו, אני אחד. אני אתן לי כל העוגה. שלא ייפול לך בקבוק. את רוצה כזה? איזה בלונד. כל יום, בגן, שניהם. זה מקסים. לפני שיוצאים, וטיפות מזמרים. צריך לחתוך, נכון?
שלום. צריך לחתוך. מצא כזה. איפה היית עושה? זה מי זאת? מדהים, זה משהו? לא, תעשה. גם הם כבר לא כל כך מוכנים שאני אסתרק איתם, עד וואי. אמא שלי הייתה מוציאה לשם, עד גיל גדול. אתה שמה את הראש. מה זה? אהרון, אתה רוצה לשבת פה? לאורי, אתם גיליתם לי אתה שיש. רוצה לשבת פה? לא, שב. זה כבר מתוק אבל, אני חושב שזה חבל. אני בהמון, אבל לך בטח יותר קשה. תפיסת לא מה זה, תפיסת. תפוח? איך היה אצלו חותכת מול להרעב? תעשי לה כוכו. הם היו בשוק, הם לא מבינים איך יש לי ילד, הם לא. כן, אבל עכשיו שהבאתי את המתנה, קניתי אותה באותם שהייתי אפילו בלילה. נסעתי. מה הבאת? משילה? בגדים בעיקר מקבלת. היה שם אחד שהאימא הולכת לשנה דיבר. אז באתי לסניף ברמת גן, כאילו בטוי זרס הוא היה סגור. יואו, מה אני עושה? ידעתי שבערב חג אני לא יכולה לצאת. אז אמרתי, בשילה, ברור. לא חשבתי על זה מעצמם. אני יודעת. עבדת כאן? לא, אוי, היום לא, לא. העין שלי. לא, חצי, תעשה חצי. אנחנו כל השיחות... חצי, לא, זהו, מספיק, הוא מתפוצץ לי. אוי אוי אוי, מה אמא עשתה שבוע? זה הכל הולך ל... לא, הוא אמר את זה, מלשי. אתמול נסענו באוטו, שאני יושבת מקדימה והוא עליתי. באוטו הוא חושב את עצמו, ואז אני אומרת לו, מה זה? אוי אוי אוי, עדי עשתה לי. הוא דומה לקום. שרק קטן. מים, מי שפך עליי מים? יש לו עיניים ירוקות. אמא? לא, הוא שפך עליי. חולצה ששירה מביאה. אני מביאה אותה. סיפרה לי שהם סוגרים את בילה בורקס. הילד אחת מהפעמים שם. להתאבד כעבודה שלי. הם עוברים לגדולים הקטנים. מה שיהיה, מחפש משהו אחר. רגע, אוי, מה לא. שלא יהיה לעבודה? אתם עוברים? עד סוף החודש. עדי, מי זאת? לא יודעת אם יסכימו לקחת את זה. מי זאת עדי? זה מקום אחר. אבל אחותי אמרה לה שתביא לה קורות חיים. כן, מים. כן? מי זאת? אמרתי לה, איפה שהיא עובדת? כן. מה מחפשים של מי זאת? קידות? מי זאת? היה גם שקידה, אבל היא אמרה שהיא תעשה לך את זה גם כמובן. שם אז לך משכורת צעירה, לא כמו ביום. מה אתה רוצה? לקום? הנה, קמתי. מה? את עושה מה? לא יודעת כמה זה בטוח. מה זה העמוס הזה? אין משהו מתאים לה. היו פה עניות. לא, לא, שמה כסף, תראה איך היא מסתכלת עליה.
מי על מי? עדי גם רוצה, נראה לי. עדי גדולה. עדי גדולה. גם נועם גדול. גם נועם גדול. גם נועם גדול. נכון, גם נועם גדול? מי גדול? מסתכלת עליה. בחיים. את יודעת איזה הבדל זה? כאילו כל יום זה מגיע לזה סבור. אני מפחד. הוא צמד עליי. מה? מתבייש. מה רמי? מה קרה? נורא? מה ראית? תפוח? אבל רגע, היא אוכלת, אז עוד מעט. קובי? מה? תיקוח השלב הזה שזורק את הכל. טוב, מי בא לגן? מי בא לגן? בלגן? לגן. מי בא לגן? יאללה, הולכים. מה? לא יודעת מה הוא רואה שאוהבי. דבור? דבור? הוא לא יודע דבור. הוא לא יודע דבור. מה יש פה? למה יהיו פה מלא דיבורים? שאח שלך בא ולסתום. היה פה כן. מה? זה יפה. לא מגנים את זה. אבל זה יותר מדי. זה ממש עושה צל פה. עוד מעט מגיע לפה. תורידו את העצים שם. מה חמודי? אז מה מוסיפים? רוצים לעשות לא יודע, תמה. מה מוסיפים? ממש? עוד חדר רגע, שם וממש. עשו הריסה ובנייה או... זה לא הולך, הוא לא רוצה להישאר פה כשיעשו. אפשר לעשות הריסה, יש פה שטח גדול. לא, אבל אין לו כוח. לעבור את כל זה, הוא לא רוצה. גם הוא אומר שהוא רוצה לעבור, הוא לא יכול לטפס לנו. גם חופים חניון. האם זה משתלם ליזם, כי פה אפשר לבנות לגובה. אתה יכול לבנות לגובה, לא? יש אסור. אתה יכול להחליט. זה הכי יפה. היתרון שבבנייה מחדש, תמיד יש בעיה עם מקומות חניה, כי יש אסור להזכיר את זה. ברגע שאתה רואה, זה עושה חניה יותר כלכלית. למצוא את עצמי, לא מוכן לשמוע. זה גם מקום יקר פה, אז הם יכולים... רוצים 1 ל-3. הריסה בבנייה, רוצים שכאילו מה שהיה קודם יהיה פי 3 דירות. שמשתלם הקבלן, אבל פה זה מקום יקר, אז יכולים לעשות פחות. גם קרוב, ממולו. 1 ל-2 אולי. אני יודעת, פה את, בפיטמן. וזה מקום שכאילו נמצא. הוא לא רוצה? לעבור בעוד שנתיים או את 3. רוצה לשחק? אז הוא לא רוצה? לא רוצה לשמוע. כאילו שזה לזקנים והוא צעיר. מה אתה ראית? לכלוך? לכלוך? לא לכלוך, מה פתאום לכלוך? עץ. מה זה? תראה כמה צמחים יפים. רוצה במבה? כמה עלים יש פה, איזה יופי. שירה לא טובה, זה לא בסדר. מלא עלים, עלים. כי אני רואה אני 5 חוברת אליי. דבר איתנו. איפה ציפור? בואי. מה זה? זאת נראית עוגת טעימה, אני מולדים, לא? אוי, בוא נעשה הבא, אני נותן לך. 6-3. איפה ציפור? ציפור, אולי ציפור הוא מחפש. מה זה, הקיצור? קיצור, עושה כאן. זה מה? מה? תאכלו אותו. נלחץ על אחד מהם. ציפור? איך פתאום עכשיו לא היה בבית שלה. זה בית חדש, אז אי אפשר לדעת. אנחנו, אורי גם, כשהוא היה תינוק, פתאום הוא התעורר, מה זה? כל הפרצוף שלו זה היה מפחיד? לא, גם כשהוא הולך לגן ככה, כל הזמן אוכלים אותה. וגם שם לא היה לי גם בגן, גם בבית, כל מקום. אולי תשימי לה על לא טוב יש לו לתת לו שאסור. הרגל שם. אבל קניתי לה מדבקות כאלה. כן? אני שמה לה בגן, לא ידעתי שבבית. אוי! מה? לא, לא.
סבא. אולי נעיף את הקליפס הזה. אומרים במבה, לא רוצה. מה, מלא, מה? עלה, כן, עלה. כן, נכון. למה, פה נעים. תוכנית, זה בבא. אוי, הבקבוק. ללכת? לאן אתה הנה רוצה? עוד בבא. לאן אתה רוצה ללכת? הנה עוד בבא. לאן? הנה, יש. פח. מחר יש להם או גם היא עולה עכשיו. דווקא בחג הזה יש להם, גם כל המועד היה להם גם. ואורי יש לו צהרון עד 4. ובפסח זה בעייתי, בגלל הכשרות פסח זה בעייתי. לא, מה אתה עושה? מה אתה עושה? גם תחזיקי אותה, לימור. תחזיקי אחורה. נמלה. גננות השנה עשו חגיגות. שבועיים רצוף היו בחודש. כל החודש. כל החודש. ורק החוף שגר. וואי, איזה עוגה. זה אני, זה חברה של הילד, אני ניסיתי לכתוב פה משהו, לא כל כך הצליח לי. וואו. אבל הטעם שלה צריך להיות סוף. שתי עוגות לילדה אחת, שתי עוגות לילדה אחת, ולגיל שנה, מה יהיה הלאה? חברה שלי עשתה ככה. ניסיתי, לא מהוגה של חברה את הנשימה. רגע, בוא נראה. השקעתי. חבל על הזמן, כמה? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנוער. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנוער. מפחיד אותי זה. חג שמח. הנה זיקוקים. הנה זיקוקים. רגע, אני נפח אש, נכון? חשוב להשתמש עם זה רק בחוץ, אבל לדעתי בגלל השמש. איפה סבי את זה? תקרא לסבי חמאי, תקרא לתאר. אבל זה מתפוצץ בסוף. הכבאי בדרך, לכבות הסרט. מי בת שנה? מי בת שנה?